מכובדי נשיא המדינה יצחק הרצוג ורעייתו מיכל, סגן יושב ראש הכנסת חבר הכנסת אוריאל בוסו, נשיאת בית המשפט העליון השופטת אסתר חיות ובעלה דוד חיות, שרת התחבורה מירי רגב, שר ירושלים ומסורת ישראל מאיר פרוש, חברות וחברי הכנסת, מבקר המדינה מתניהו אנגלמן, יושב ראש ההסתדרות הציונית העולמית יעקב חגואל, ראש עיריית ירושלים משה לאון ורעייתו סתווית, מפקד פיקוד המרכז אלוף יהודה פוקס, מנהלי גבעת התחמושת היושב ראש מנחם לנדאו והמנכ"ל קטרי מעוז, חברינו שהגיעו ממכבי העולמי, Welcome. מכובדיי כולם, ובראשם היום אחיי ואחיותיי, בני המשפחות של נופלי מלחמת ששת הימים. במלחמת המגן והישועה, כשניתנה הפקודה לנוע קדימה אל הבירה, רבים מלוחמי צה"ל קראו אל חבריהם להתראות בירושלים המשוחררת. והמילים האלה, הקריאה הזו, להתראות בירושלים המשוחררת, הם שימשו כזריקת מרץ בעיצומה של המערכה הגורלית לפני 56 שנים. ואכן, ירושלים זכתה להיות משוחררת, אבל לגודל דאבוננו, בנים יקרים רבים לא זכו להתראות במסדר הניצחון. דמם שנספג באדמת ירושלים חיזק את הברית של עמנו עם עיר הנצח. היום אנחנו חולקים כבוד ללוחמים על חירות ירושלים ועל הבטחת הניצחון בחזיתות האחרות. אנו מצדיעים לנופלים ואנחנו מחבקים מעומק ליבנו את בני המשפחות השכולות שפצעי האובדן תמיד חרוטים בנפשם. כאן, בגבעת התחמושת, כל אבן היא סיפור. כל עמדה, כל תעלה, כל עיכול דרך, משמשים עדות לגבורת חיילינו. הקרב על גבעת התחמושת הוא אחד הקרבות המתועדים ביותר במלחמות ישראל, מתועדים כמעט דקה אחר דקה. אתם כולכם מכירים את השיר הנפלא שכתב יורם תהרלב ב-2, 2 ו-30 נכנסנו דרך הטרשים לשדה האש והמוקשים בגבעת התחמושת. ההבקעה תחת אש, ההסתערות קדימה, תיאור קיני ההתנגדות, פיצוץ הבונקרים, כיבוש המוצבים, השגת ההכרעה כל אלה התאפשרו בזכות דבקות עילאית במטרה, אומץ לב בלתי רגיל ואחוות לוחמים מופלאה. אני זוכר היטב, וכמוני אחרים שנמצאים כאן, את הרוח המיוחדת שפיאמה בנו בששת ימי התהילה. לפני המלחמה הופנו כלפינו איומי השמדה מכל עבר. טבעת החנק סביבנו התהדקה. המתיחות, הדכדוך, הורגשו בכל בית. היו שחששו, בסתר ובגלוי, משואה שנייה. ואז, אז כשגבנו אל הקיר, קמנו יחד על מבקשי נפשנו. התלכדנו, ומאחורינו ניצבו יהודי העולם. מי שניסה לדחוק אותנו מלב ארצנו, מצא אותנו בתוך פחות משבוע בחבלי מולדת קדומים, בנחלת אבותינו. בנחלת אבותינו. וגם היום, גם היום יש מי שמאיים עלינו בהשמדה, גם היום יש מי ששואפים להקיף אותנו בטבעת חנק של טרור, בהכוונה או במימון של איראן, וזה קורה בלבנון, זה קורה בסוריה, בעזה, זה קורה ביהודה ושומרון. אבל גם היום, בשעת מבחן, כפי שעשינו רק כעת במבצע מגן וחץ, אנו מגנים על עצמנו בנחישות חסרת פשרות. <אז> לפני שנה, יחד עם כל אזרחי ישראל, ראינו כולנו סרטון שהיה קשה מאוד לראותו. שתי צעירות יהודיות בלב ירושלים עוצרות את רכבן, רצות החוצה, מסירות מהר את דגלי ישראל כשהרכב שלהם נעצר ברמזור. הן חששו שפלסטינים עם דגלי אש"ף בתהלוכה מולן יפגעו בהם. ובכן, קבענו והבטחנו. שנחזיר את הכבוד הלאומי למדינת ישראל, וכך אנו עושים. <קפ applied> למרות האיומים, ואני אגיד לכם, בגלל האיומים, הנחיתי לקיים את מצעד הדגלים בהשתתפות רבבות במסלולו, כסדרו וכהלכתו. <קפואל> <theor package> <דואת> הנחתנו על תוקפינו ברצועת עזה מהלומות כבדות, ואני מאמין שהמסר נקלט לא רק אצלם, גם במקומות נוספים באזורנו שצפו ביכולותיה המבצעיות המרשימות של מדינת ישראל. ואם תידרש עוד תזכורת לחיזוק נוסף של ההרתעה, גם היא תבוא. שינינו את המשוואה. עוצמתנו עוצמתנו ונחישותנו ולכידותנו ברגעי מבחן לא רק מנפצים את תקוות השווא של אויבינו, הם גם מקרבים אלינו מדינות ערביות שאיתן חתמנו על הסכמי שלום היסטוריים, הם מקרבים אלינו גם מדינות ערביות שעדיין לא חתמנו איתן, אבל עוד היד נטויה. יצרנו במזרח התיכון מציאות חדשה של שלום תמורת שלום, ומה שעוד עשינו הוא לחזק את מעמד ירושלים כבירת ישראל בזירה הבינלאומית. <עובת> ארצות הברית, גואטמלה, הונדורס וקוסובו פתחו שגרירויות בירושלים, מדינות נוספות פתחו נציגויות כלכליות ומעמד דיפלומטי בירושלים. נמשיך במדיניות שהתווינו, ואני בטוח, אין לי שום ספק בזה, שעוד מדינות תפתחנה שגרירויות בבירת ישראל בירושלים. כל ההתפתחויות הללו נשענות על הכרה באמת היסטורית, שאני חוזר עליה פעם אחר פעם באוזני מנהיגי העולם ומעל במות בינלאומיות. מאז ומתמיד, עוד מימי דוד המלך, ירושלים הייתה בירתו של עם ישראל ושלו בלבד. ממלכות זרות שלטו כאן, שליטים רחוקים משלו כאן, אבל אף אחד מהם לא הפך את ירושלים לבירתו. לא נחזור אחורה, לא נחזור אחורה לירושלים החצויה והמצולקת. ירושלים תישאר מאוחדת לעד. 19 השנים הללו, שבהן היא כן הייתה מחולקת, נחשבות כנקודות שפל בתולדות ירושלים. אני מבדיל, הזיכרונות שאני זוכר מילדותי מירושלים אז, הן זיכרונות מאוד חמים, ומאוד התרגשתי לראות את הסרטים ולשמוע את השירים. זאת ירושלים שלי. אבל מבחינה לאומית, מבחינת מצבנו, מה שהיה שם זה גדרות תיל, שדות מוקשים, שטחי הפקר, משלטים עוינים על החומות, קירות מגן מפני צלפים, כל אלה חצצו בין חלקיה של העיר המחולקת. ובאותם ימים נבצר מאיתנו לפקוד את המקומות הקדושים. יכולנו להשקיף עליהם רק מרחוק. חודשיים לפני מלחמת ששת הימים לקח פרופסור ישראל אומן, לימים חתן פרס נובל, הוא לקח ידיד לשכונת אבו תור, והם השקיפו מנקודה גבוהה על הר הבית. על שני עצי ברושה סימנו את המקום המשוער שסמוך לו היה הכותל המערבי. ופרופסור אומן אמר לבן שיחו: שני הברושים הללו הם במרחק של כמה מאות מטרים מאיתנו. הסיכוי שאי פעם אהיה שם קטן מהסיכוי שאגיע לירח. עברו חודשיים. המלחמה פרצה. ביום השלישי שלה ישראל אומן הביט מרחוב מרכזי בירושלים לכיוון העיר העתיקה. לפתע הוא ראה דגל ישראל גדול מתנוסס על הפינה הדרום-מערבית של החומה. הוא עמד משתאה ברגע שהוא עצמו מגדיר הגדול בחייו. באותה שעה ייחודית שמחה סוחפת ירושלים הפכה מעיר מחולקת לעיר מאוחדת, לעיר חופשית, לעיר פתוחה. אני זוכר איך כנער התעוררתי משנתי עם תחילת הקרבות לכל פגזים שנחתו לא רחוק מהבית שבו התגוררתי בשכונת קטמון. ולאחר שנפוצה הבשורה על שחרור ירושלים העתיקה, אני עשיתי את דרכי עם... אין לי דרך אחרת להגדיר את זה, עם נהר גועש, נהר אנושי גועש של המוני בית ישראל אל הכותל המערבי. ואני זוכר שכשהנחתי את ידיי על האבנים העתיקות, עבר בי, כמו שעבר אצל המונים, עבר בי רטט אדיר. החזרנו את ירושלים שלנו. החזרנו את ירושלים לנורמליות. החזרנו את ירושלים לחיים. ואני רוצה להגיד לכם דבר נוסף. מאז, רק בזכות ישראל, ירושלים מאירה פנים למאמיני הדתות השונות. אנחנו אלה שמעודדים סובלנות וחיים משותפים. וזה נכון שבעיר ירושלים, עיר כל כך מורכבת, ישנם מעת לעת גם מתחים, גם חיכוכים, אבל אנחנו נחושים לשמור עליה כעיר פתוחה. אנחנו נחושים גם לגדוע כל אליבות ולבוא חשבון עם כל מפגע. בתחילת השבוע הבא, יחד איתך, ידידי ראש עיריית ירושלים הנמרץ משה ליאון, אנחנו נקיים, יחד עם השר פרוש ושרי הממשלה, ישיבה מיוחדת של ממשלת ישראל במנהרות הכותל. נאיץ עוד יותר את תהליכי ההתחדשות העירונית במערב העיר ובמזרח העיר, למען כל תושביה. לפני כמה שנים יזמנו את קריאתן של מנהרות הר נוף בכביש 16 החדש. נסעתם בזה? מדהים. והיום נוסעים בכביש הזה עשרות אלפי נהגים ביממה ממחלף מוצא לשכונת דרום ירושלים ובכיוון ההפוך. במקביל אנחנו מאריכים את תוואי הרכבת הקלה מקצה לקצה, כולל משכונת גילו בדרום העיר לשכונת רמות בצפונה. רובע הכניסה לעיר הולך ונבנה. הוא ייתן דחיפה אדירה למסחר לתעסוקה, לדיור, לתרבות, לפנאי. אנחנו מקדמים מיזמים חדשים של בנייה למגורים. אני תמיד אומר, כשאני בא לעיר כלשהי, אני אומר, אני מחפש את המנופים. אם יש מנופים, יש צמיחה, יש פיתוח. אם יש מנופים, יש תנופה. בספר תהילים כתוב: "סובו, ציון ועקיפוה ספרו מגדליה". אז אני מחדד: "ספרו מגדליה וספרו מנופיה". אני כולל בכך את שכונת גבעת המטוס, שאישרתי את הקמתה בגבעת המטוס, נבנה למעלה מ-1,200 יחידות דיור לאלפי תושבים חדשים, והשכונה החדשה הזאת תפרח ליד שכונה ותיקה יותר, שגם את הקמתה אישרתי, למרות לחצים בינלאומיים, שכונת הר חומה. בהר חומה מתגוררים כיום עשרות אלפי תושבים עיר בתוך עיר. ירושלים מתהדרת במרכזי מדע וטכנולוגיה חדשים. מאות חברות הייטק פועלים בירושלים, כי מציון תצא תוכנה. הן נותנות תנופה לחדשנות הישראלית ולכלכלת ישראל. בשנים הקרובות נקדם עוד מיזם חדשני, הרכבל לכותל. הרכבל הזה יאפשר נגישות קלה יותר לאזור הכותל ועיר דוד, והנסיעה בו תהיה חוויה עולמית. אז אני חייב לומר, כירושלמי מגיל יומיים, שבכל יום בירושלים יש חדש תחת השמש. אני מתפעל מהשכונות החדשות, מהכבישים החדשים, משבילי אופניים החדשים, ממרכזי התרבות, מהמוזיאונים, מתקני הספורט והקניונים החדשים. ובכן, תודה לך, משה ליאון, על ההתמסרות לפיתוח ירושלים, כפי שאתה עושה. מכובדיי היקרים, ידידיי, בירושלים נעוצים שורשינו, מירושלים נובעת זהותנו, ירושלים היא ליבת חיינו, ירושלים גאון עוזנו, אחת היא, עיר שחוברה לה יחדיו לפני חמישים ושש שנים, וביום איחוד ירושלים, האור בירושלים רק הולך וגדל, מן הניצחון בששת הימים אל הנצח באחרית הימים. חג שמח לירושלים בירתנו, חג שמח לעם ישראל. תודה רבה לכם.